תשמעו, היום אני באתי לדבר על חורבן הבית הפנימי והאישי, לא זה שמסביב, אוקיי? באתי לדכא אתכם, אני מקווה שאתם מוכנים לזה, ואתם שותים הרבה. אני אקרא לכם משהו של שאר בודלר כדי להכניס אתכם לעניין. כך הוא כתב בתרגום לעברית. צריך להיות שיכורים תמיד. בזה מסתכם הכל. את שומעת, מיכל? צריך להיות שיכורים תמיד. בזה מסתכם הכל. זו השאלה היחידה. כדי לא לחוש את מסע הזמן הנורא, הרוצץ את כתפיכם ומכריע אתכם. עד אפר, צריך שתשתקרו בלי הרף. אבל ממה? מיין, משירה, ממוסר. כרצונכם, אבל השתקרו. ואם ביום מן הימים על מעלות של ארמון, על עשב ירוק של סוכה, בבדידות חדריכם הקודרת, תתעוררו ושיכרונכם מתמעט כבר ופג, שאלו את הרוח, את הגל, את הכוכב, את הציפור, את השעון, את כל החומק, את כל הגונח, את כל הסובב, השער, המדבר, שאלו אותו, מה השעה? והרוח, הגל, הכוכב, הציפור, השעון, ישיבו לכם, זו השעה להשתקר. כדי לא להיות עבדי זמן מעונים, השתקרו. השתקרו בלי הפסק, מיין, משירה או ממוסר, כתוב בעיניכם. אז אני מקווה שאתם שותים, ותבואו להיות מדוקים איתי. אבל הוא נמצא פה, אז אני אעשה אותו. הנה זה, זה בא, אני לא יודע מה, אני לא נוגע, אני לא שומע, זה קורה עכשיו, וזה הולך לאט. וזה עובר ליד, וזה קורה כמעט שנעלמתי, נעלמתי. איך הגעתי לך? תגידו, איך הגעתי לך? זה לקח לי את כל הכוחות, כל הכוחות. אחרי לילה כזה כבר בא לי לבכות וללכת לכל הרוחות, כל הרוחות. איזה לילה זה בא לי לבכות, לכבות האורות וללכת לשתות ולברוח את כל הבריות ולבכות, לעשות לי בושות וחצות. מה אפשר לעשות? לא נוגע, אני לא שומע, לא יודע, לא שומע. זה קורה עכשיו, זה הולך לאט, זה עובר ליד, זה קורה כמעט, זה קורה, זה עובר, אני לא יודע. זה לקח לי את כל הכוחות, כל הכוחות. אחרי לילה כזה כבר בא לי לבכות וללכת לכל הרוחות, כל הרוחות. איזה לילה זה בא לי לזכות, לחדות האורות וללכת לשתות ולברוח את כל הבריאות ולבכות, לעשות לי בושות. זה אני הכי אוהבת. וחצות, מה אפשר לעשות? חייבים פתרונות לנפשות היוצאות מגדרן, דעתן לא תנוע, דעתן לא תישן. איך הגעתי לך? איך הגעתי לך?